יפן היא אחת המדינות האלה שאתה מגיע אליהן וחושב, אוקיי, אני הולך לסמן וי על כל האטרקציות הגדולות, כמו טוקיו, קיוטו, הר פוג'י וכדומה. אבל אז, תוך כדי, אתה מוצא מקומות שלא תכננת, כאלה שמפתיעים אותך, כאלה שאתה אומר, רגע, איך אף אחד לא סיפר לי על זה קודם? אז בסרטון הזה, הנה 5 מקומות שפשוט נכנסו לי ללב. חלקם מוכרים יותר, חלקם פינות חבויות, וכולם לגמרי שווים את הזמן שלכם. אז יאללה, בואו נתחיל מהכי פרוותי. אזור נגאנו באמצע החורף. שלג עד הברכיים, האוויר כל כך קר שאתה מרגיש את הריסים שלך קופאים. אתה הולך בשביל צר ביער, בערך חצי שעה של הליכה ושומע רק את החריקה של השלג מתחת לנעליים. ואז פתאום, מעיינות חמים. ולא, הם לא בשביל בני האדם. מדובר בקופים, קופי המקוק היפנים. יושבים להם בתוך בריכה חמה, נראים כאילו הם בטיול שנתי. מה שמדהים זה שהם לא מפחדים כלל מבני האדם. הם מתעלמים לגמרי, עסוקים בלחמם את עצמם, לנקות אחד לשני את הפרווה, או סתם לשבת עם הפרצוף הזה שאומר, כן, כמה החיים יפים. בקטעים האלה אתה שוכח לגמרי שאתה קפוא, פשוט עומד שם עם מצלמה ביד, ולא יודע אם לצלם או פשוט ליהנות מהרגע. אז איך מגיעים לשם? מתחנת נגאנו אתם עולים על אוטובוס לתחנה שנקראת סנואו מונקי פארק או ג'יגו קודני, ומשם יש לכם הליכה של 40 דקות במעלה ההר. קחו איתכם נעלי הרים אם אתם באים בעונת החורף, ועדיף לקנות את הפס היהודי לאזור הזה. ובבקשה אל תנסו לגעת בקופים, הם ממש חמודים אבל הם גם יודעים לנשוך וחבל. ועכשיו מהשלג הלבן לרחובות העתיקים של קיוטו, עם אחד המראות הכי איקוניים ביפן. אתם הולכים באזור גיון, שכונת גיישות, רחובות צרים, בתים מעץ, ריח של תה מאצ'ה וצלילי פעמונים קטנים מאיזה מקדש סמוך. ואז, בין הגגות, אתם רואים אותה, פגודת יסאקה. 5 קומות עומדות שם כבר מאות שנים, כמו ציור על איזו מגילה עתיקה. מומלץ להגיע לשם בשקיעה, כשהשמש נעלמת לאט מאחורי הערים והרחוב כולו נצבע זהב. באותו רגע הבנתי למה כל כך הרבה צלמים פשוט מתיישבים כאן עם חצובה ומחכים לשוט המושלם. זה מקום שאתה יכול לעמוד בו שעה ולא להשתעמם. כל כמה דקות האור משתנה והפגודה נראית אחרת לגמרי. אז איך מגיעים לשם? אם אתם נשארים במרכז קיוטו תוכלו להגיע רגלית או לקחת אוטובוס קצר או רכבת של כמה דקות. ואם אתם כבר באזור, לכו עוד קצת ותגיעו לקיומיזודרה, אחד המקדשים הכי מרשימים בקיוטו. ולאלו מכם שפחות אוהבים מקדשים, בואו נצא לרגע מהעיר, למקום שכולו טבע ואווירה ציורית. קצת פחות משעה ממרכז אוסקה נמצא פארק מינו, שמורת טבע עם נחלים, עצים, ציפורים ובעיקר הרבה שקט. ההליכה היא בערך 3 קילומטר עד המפל הראשי, ובסתיו זה פשוט מופע של צבעים. אדום, כתום, צהוב והמים של המפל שמרחשים ברקע. ומעבר לנוף המושלם יש כאן גם מגוון מאכלים מגניבים שמומלץ לנסות, כמו עלי מייפל מטוגנים ופנקק בצורה של דג פלאפי עם מילוי של שועית אדומה. ואם כבר במפלים עסקינן, הנה עוד מפל מדהים שאני ממש ממליץ לכם לבקר, והוא נמצא רק שעה בשינקנסן מטוקיו. יש מקומות שהיופי שלהם נובע דווקא מהפשטות. ממש כמה דקות הליכה מתחנת האוטובוס, ובמקום מפל ענק יש לכם קיר עצום שמצופה בצמחייה, וממנו יוצאים עשרות זרמים דקים של מים, כאילו מישהו צייר אותם ממכחול. הכל כאן שקט חוץ מהצליל המרגיע של הזרם. הגענו לשם בצהרי היום, כשהשמש הייתה גבוהה בשמיים והאור נשבר דרך טיפות המים כמו אלפי יהלומים קטנים. זהו אחד המקומות שחייבים לראות בעצמכם, כי שום תמונה או סרטון לא יכולים להעביר כמה שיפה שם. אז איך מגיעים למקום היפה הזה? מתחנת טוקיו או תחנת נגאנו קחו את השינקנסן לקארואיזאווה, ומשם אוטובוס קצר לתחנת שירייטו פולס. ועכשיו נעשה קפיצה למשהו קצת יותר דרמטי ואותנטי. טירה שנראית כאילו נלקחה מסרט סמוראים. הטירה הלבנה של הימג'י היא אולי אחת הדוגמאות הכי קלאסיות לאדריכלות יפנית. היא עצומה, עם מגדלים, שערים וחומות שבנויות כדי לבלבל כל אויב. אפשר להיכנס פנימה, לטפס במדרגות תלולות, להסתכל דרך חלונות צרים וכל הזמן להרגיש את ההיסטוריה סביבך. אבל האמת, רוב היופי של המקום נמצא דווקא מסביב הטירה, בגני קוקו-אין, שם כל פינה מטופחת עד הפרט האחרון, עם בריכות דגים, גשרים קטנים, עצי בונזאי ואווירה פשוט פסטורלית. זה מקום שאתה יכול להעביר בו יום שלם בלי לשים לב. ואם אתם מתלבטים אם להוסיף את זה למסלול, תדעו שכל הטוב הזה נמצא דקות הליכה מתחנת הימג'י, מה שהופך את הביקור לפשוט ונוח.
אז באיזה אזור אתם הולכים לבקר קודם? יפן מלאה במקומות כאלה, חלקם נמצאים על המפה של רוב המטיילים וחלקם סתם ממתינים שתגלו אותם. מהקופים בשלג, דרך הרחובות הציוריים של קיוטו ועד הטירה המרשימה שנשתמרה מאות שנים. כל אחד מהם הזכיר לי למה אני כל כך אוהב לטייל ביפן. אז אם אתם מתכננים טיול, אל תישארו רק באטרקציות החובה. תנו לעצמכם ללכת לאיבוד קצת. שם קורים הרגעים הכי טובים.